שיעור מספר 4 בזרם חילופין לתיכון, הנושא קבלים. עד עכשיו עסקנו ברכיב שנקרא נגד, שהמיוחד בו היה שכל אנרגיה שתעבור דרכו בעזרת זרם חשמלי תהפוך לחום. כלומר, זה היה רכיב שהאנרגיה שהשקענו בו לא נשארה בו אלא נפלטה החוצה. הרכיב שנדבר עכשיו עליו, הקבל, זהו רכיב שאוגר את האנרגיה, כלומר הוא לא פולט אותה החוצה, אלא אוגר אותה בדומה לסוללה, ומוסר אותה למעגל בהתאם לחיבורים שלה. האנרגיה שמצטברת בקבל נוצרת כתוצאה ממטען חשמלי שאנחנו מעבירים אליו, וכתוצאה מהמטען החשמלי גם הפוטנציאל החשמלי שלו מתחיל לעלות. היחס בין מטען לפוטנציאל החשמלי נקרא קיבול הקבל. נוכל לראות זאת בנוסחה C שווה ל-Q חלקי V. המטען, נסמן אותו ב-Q, את הפוטנציאל שנוצר ב-V, והיחס בין מטען לפוטנציאל נסמן אותו כקיבול ונסמן אותו ב-C. מבחינת היחידות, V זהו שיעור עליית הפוטנציאל ביחידה של וולט, נסמן אותה באות V. המטען Q זהו מטען שנמדד ביחידות קולון ומסמנים אותם ב-C, והקיבול שנוצר נסמן אותו ב-C והוא נמדד ביחידת פרד. אם כן, מה זה קבל? הקבל בנוי משני לוחות. בסרטוט אנחנו רואים לוח A ולוח B. הלוח A שווה בגודלו ללוח B, ובזמן שהלוח A נטען במטען חיובי, באותו זמן לוח B נטען במטען שלילי. בסרטון שלפנינו אנחנו רואים מקור מתח שמתין קבל. המטענים השליליים בלוח העליון עוברים בעזרת מקור מתח ללוח התחתון. ככל שהתהליך נמשך, קצב העברת המטענים הולך וקטן. עד שמתח הקבל משתווה למתח המקור. ככל שכמות המטענים עוברים מלוח אחד ללוח שני, כך גם מתח הקבל הולך וגדל. סוף התהליך יהיה כאשר המטענים יפסיקו לזרום והקבל יהיה מלא מבחינת טעינה ויהיה שווה במתח שלו למתח המקור. היחס בין כמות המטען למתח שנוצר זה בעצם קיבול הקבל. ניקח דוגמה. לקחו קבל של 20 מיקרופרד וחיברו אותו למקור מתח של 5 וולט. שואלים מהו מטען הקבל? ומה יהיה המטען של כל אחד מהלוחות? נפתור את התרגיל. ראשית נבדוק מהו מטען הקבל. לצורך כך נשתמש בנוסחה C שווה ל-Q חלקי VC. אנחנו צריכים למצוא את המטען של הקבל, ולכן נעשה שינוי נושא נוסחה ונקבל ש-Q שווה ל-C כפול VC. C נתון לנו 20 מיקרו פרד, כלומר 20 כפול מיקרו זה 10 מינוס 6, מחובר למקור מתח של 5 וולט, כלומר VC שווה ל-5 וולט. נעשה את החישוב ונקבל 20 כפול 5 זה 100, 10 במינוס 6, כלומר 100 מיקרו קולון. בעזרת
בסעיף ב' שואלים מה יהיה מטען של כל אחד מהלוחות. כל אחד מהלוחות נטען במטען Q. ההבדל ביניהם הוא בקוטביות שונה. כלומר, לוח חיובי יהיה לו מטען של פלוס 100 מיקרוקולון, ולוח שלילי יהיה לו מטען מינוס 100 מיקרוקולון. כאשר אנחנו בונים קבל, אנחנו צריכים לקבוע את הקיבול שלו מבחינת הנתונים הפיזיים שלו. לפנינו דוגמה של קבל, שני לוחות, לוח A ולוח B מלמטה. לכל לוח יש שטח של הלוח, והמרווח בין הלוחות נסמן אותם באות D. אחד הגורמים שקובעים את גודל הקיבול הוא החומר שנמצא בין הלוחות. מקדם החומר הזה נקרא מקדם דיאלקטרי, ומסומן באות אפסילון. את האפסילון אנחנו יכולים לחלק לשני נתונים. אחד נקרא לו אפסילון R, והשני אפסילון 0. אם אפסילון הוא הקבוע דיאלקטרי או מקדם דיאלקטרי של החומר, אפסילון 0 הוא הקבוע דיאלקטרי הקטן ביותר הקיים בטבע, והוא של הריקנות, של וקום. לעומת זאת, אפסילון R זהו קבוע דיאלקטרי או מקדם יחסי של החומר. הוא בעצם אומר לנו פי כמה המקדם הדיאלקטרי אפסילון גדול מהמקדם הדיאלקטרי הקטן ביותר שהוא אפסילון 0. אפסילון R, שהוא הקבוע דיאלקטרי או מקדם דיאלקטרי יחסי, נתון לנו תמיד בשאלה או מופיע בטבלאות. לכן קיבול הקבל אפשר לרשום אותו כאפסילון כפול גודל הלוח לחלק למרווח בין הלוחות. ככל שהלוח יהיה גדול יותר, כמות המטען שיכול לקבל יכולה להיות יותר גדולה, וככל שמרווח בין הלוחות יהיה קטן יותר, הכוחות שפועלים בין הלוחות יהיה גדול יותר. הערך של אפסילון 0 הוא מספר קבוע, הוא נתון לנו בנוסחאון, וגודלו 8.85 כפול 10 במינוס 12. אם נתון קבוע דיאלקטרי יחסי, ניתן למצוא את הקיבול של הקבל. כלומר, קיבול הקבל יהיה אפסילון 0, שהוא מספר קבוע, 8.85 כפול 10 מינוס 12, מוכפל באפסילון R, שזה קבוע יחסי של החומר, כפול שטח הלוח ביחידות מטר מרובע, לחלק למרווח ביחידות מטר. בטבלה שנתונה לנו יש דוגמה למספר חומרים ששמים בין לוחות הקבל. במידה ויש וקום, הרי אפסילון R יהיה 1, כי הגודל שלו יהיה סך הכל אפסילון 0. כל מספר כפול 1 ייתן לנו בעצם את אותו מספר. יש לנו אוויר שהוא קרוב מאוד לוואקום, טפלון שהוא פי 2.1 יותר גדול ממקדם של וואקום, וכן הלאה. אנחנו רואים שישנם חומרים כמו בריום טיטנט שהוא גדול פי 1250 ממקדם של וואקום. ככל שהמקדם היחסי גדול יותר, כך אנחנו יכולים לקבל קיבול גדול יותר בעזרת אותו שטח של הלוחות. ניקח דוגמה. נתון לנו קבל לוחות ששטח הלוח שלו 4 סנטימטר מרובע. המרחק בין הלוחות 0.5 מילימטר, והקבל לוחות נמצא בוואקום. מבקשים לחשב את קיבול הקבל, ושואלים מה יהיה קיבול הקבל אם בין הלוחות במקום וואקום נשים חומר בעל קבוע דיאלקטרי יחסי 4. נפתור את התרגיל. ראשית נחשב את קיבול הקבל. נתון לנו ששטח הלוח הוא 4 סנטימטר מרובע. מכיוון שבנוסחה אנחנו צריכים להציב את השטח ביחידות מטר מרובע, לכן 4 סנטימטר מרובע יהיה מוכפל ב-10 במינוס 4 כדי להפוך אותו למטר מרובע.
המרווח בין הלוחות הוא 0.5 מילימטר, ואנחנו צריכים להציב את זה בנוסחה ביחידות מטר. לכן אנחנו נכפיל את זה ב-10 במינוס 3, כדי להפוך את זה ליחידת מטר. האפסילון שווה לאפסילון 0, מקדם של וקום, והוא שווה ל-8.85 כפול 10 במינוס 12. ניקח את המקרה של סעיף א', לכן הקיבול יהיה שווה לאפסילון כפול שטח הלוחות, לחלק למרווח ביניהם D. נציב את המספרים. 8.85 כפול 10 מינוס 12, זהו האפסילון של הקבל שלנו בשאלה. כפול שטח הלוח, 4 כפול 10 במינוס 4 מטר מרובע. לחלק למרווח D, שגודלו 0.5 כפול 10 במינוס 3 מטר. נעשה את החישוב בעזרת המחשבון, ונקבל 7.08 כפול 10 בחזקת מינוס 12 פרד. 10 מינוס 12 פרד זה פיקו פרד, ולכן נקבל 7.08 פיקו פרד. בסעיף ב' הכניסו מקדם דיאלקטרי גדול פי 4 מוואקום, ושואלים מהי הקיבול עכשיו. אז הקיבול לסעיף ב' יהיה שווה לאפסילון כפול A חלקי D. מכיוון שאפסילון שווה לאפסילון 0 כפול אפסילון R, ואפסילון R גדל פי 4, נקבל שבעצם הקיבול גדל פי 4. כלומר, הקיבול שלנו קודם, כפול מקדם דיאלקטרי 4, סך הכל נקבל שהקיבול לפי סעיף ב' יהיה 28.32 פיקו פרד. עכשיו נוכל לפתור תרגילים בנושא.